אנחנו נזמין בבקשה את הדסה עצמון לאתנחתא מוזיקלית קצרה. הדסה היא נכדתו של שמוליק עצמון, ויש לנו כאן מפגש מאוד מיוחד של שלושה דורות של משפחת עצמון, ואנחנו נדבר על כך אחר כך בהמשך. הדסה, בבקשה. שמוליק. תודה. כן. אותי לימדו שכל האימפרוביזציה צריך להכין קודם. אני חושב שאנחנו לא את הכל הכנו, לכן קודם כל שלום לכם וברכה יהודית טיפוסית. שלום עליכם. מה התשובה? פינק פקייט. אבל אנחנו נתרכז היום, כשהתבקשת על ידי פרופסור זהבית להביע משהו מיחסו של אלי ויזל לאומנות ותרומתו לספרות, אמרתי לעצמי שסימבולית הייתי רוצה שזה לא רק יבוא ממני, אני עצמי שריד שואה, ואגב רב הלך, אנחנו חושבים באותה מידה, אני לא חושב שמישהו יציל אותנו, אנחנו שרידי שואה, וזה בעיניי משהו הרבה יותר אומר מאשר הצלה. אז אמרתי לעצמי, אם אני יכול לזכרו של אלי ויזל להביא את שלושת הדורות, את דור שריד השואה שאנוכי, הדינוזאור הזקן, ביתי הדור השני, וזה הדור השלישי, הנכדה, כדי באמת להוכיח ממש כמו שצריך שעם ישראל חי, יצא וממשיך לי, להמשיך את השרשרת הנפלאה שלנו. וכששאלתי את הדסה, מה קושר אותך לנושא השואה, היא אמרה שזאת היא המנגינה של העיירה בוערת, הסברנט, ידלך הסברנט. אז החלטתי, היות ואנחנו היום מזכירים את השואה, וזה החלטנו שהיא תנגן את הסברנט על הצ'לו, אגב היא צ'לנית שנבחרה בין 20 הצ'לניות הישראליים להיות קשורה לפילרמונית כדי להכין את הדור הבא, והיא תנגן ואני אנסה לקרוא את השיר באורגינל ביידיש כפי שכתב את זה מרדכי גבירטיק. Brennt, jiddelig, es brennt. O inser olem shtetl nebech brennt. Beise winden mit ihr Busen, reißen, brechen und zerblusen. Starker noch die wilde Flammen, als er ihm schon brennt. Und ihr steht und guckt also sich mit verlegte Hand. Und ihr steht und guckt also sich mit verlegte Hand. Es brennt, Briderlach, es brennt. Oi, unser Urim Städtel nebach, es brennt. So schön die Feier zingen, das ganze Städtel umgezinden. Das ganze Städtel. Und die weise Winden huschen, unser Städtel brennt. Es brennt, Briederlech, es brennt. Oh, es kann Cholile kommen der Moment, unser Stutt mit unserem Wachsen soll auf Asch weg in Flammen bleiben soll wie noch eine Schlacht. Nur puste schwarze Wind. Es brennt, jiderlich, es brennt. Die Hilfe ist nur in euch allein gewähnt. Ob der Städtel ist euch teuer, nehmt die Kehlen, löscht das Feuer, löscht mit euer eigen Blut, beweist, als ihr das kennt. Steht nicht, Brüder, oder so ist ich
mit verleikte Hand steht nicht Brüder lässt das Feuer unser Luschen brennt.